אנחנו נמצאים במאני קרן ליד קסול במקדש סיקי, ולידו מקדש הינדואיזי, זה הנהר השצף, וזה כאן רחל. כאן לידה יש צלחות אורז שמכינים אותה מהמים הרותחים, מהמים הרותחים שנובעים פה מהאדמה. זה המקדש של... עוד רגע. שופכים פה את המים על הרצפה. כאן רואים את העדים עולים מהחום. וכאן יש לנו את עגל הזהב, שזה אולי שיבה או פרווטי. וזה המקדש עצמו. כל הזמן מתנגנת פה מוזיקה הודית. הנה עוד מבט על שיבה או על פרווטי, אשתו. שם יש נזיר שלא גזז את שערותיו במשך שנים רבות. מטורף.